אתם זקוקים לייעוץ גרפולוגי בכל נושא, שלחו אליי את כתב ידכם ואשמח לדבר איתכם בתוכניות הקרובות. סיוון, זמן לזוגיות נשאר לך? בוודאי. חובה, נכון? תשמע. כי זה נותן את האהבה האמיתית. אני לא קורא לכתב היד, ביקשתי ממך מהצופים שתכתבו את המשפט סביבה פורחת. סיוון, בואי נראה איך את כתב. אני חשבתי שביקשו ממני לצייר סביבה פורחת ורצתי. לא, וביקשתי לצייר סביבה פורחת ופרח לידו. יפה. זה מלמד, אוקיי? כל עוד תלמד אותי כאן איך אתם רואים את הזוגיות. אני רק אסביר לפני שנגיע אלייך. אוקיי. נסביר ככה, ככל שהסמך היא בצורת לב, היא מחוברת באזור העליון, ככה בים יותר מאוהב. אם הסמך מתחברת באזור התחתון לבן אדם באכזבה רגשית, הפי, ככל שהיא מפותחת, לבן אדם יש לו מקום יותר לאנשים אחרים ברגש. אם האי סוגרת, זה בן אדם שומר את האהבה לעצמו, הבית מלמדת על הבית, זה צריך להיות אחיד עם החלק התחתון, מי שיוצא הוא כאילו מחפש בחוץ, והאותיות הכי קבועות זה הפי, והאי שמושכת החוצה. אז בואו נראה מה את יצרת. קודם כל, את חיברת למעלה, זה מראה שיש אהבה בליבך הרבה זמן. הבית, את סוגרת עליו בדיוק על הקו. מה זה אומר? זה אומר שאת יודעת להסתכל, גם את רואה דברים שמדליקים אותך, את תמיד חוזרת הביתה, אומרת, הכי טוב בבית. אין כמו בבית. יפה, נשים לב בפה, יש לך מקום גדול להכיל את הקשר. את מאוד אימהית באופי שלך. זה מאמא שלי, שתהיה בריאה. מאוד אימהית. מאוד ילשתי את זה ממנה. את אוהבת לקבל ולהעניק ולעשות... בן הזוג שאת צריך להיות כמו שייח' סעודי. ולכן הנתינה שלך היא כל כך גדולה וכזאת טוטלית ועוטפת, ואת בן אדם מאוד נאמן לשנים. כי שימי למעשית, יצרת בסוף פרח שמקביל, אומרת, מה שיש לי עדיף לי פרח אחד ביד מאשר 10 פרחים בשדה. תשמע, ממש היה לי כיף היום. יפה, תודה סיוון. אם גם אתם מחפשים אהבה, רוצים להגיע לאולפן ולהתייעץ בנושאים של תעסוקה, משפחה, סכסוכים למיניהם, שלחו לכתב ידכם לכתובת המופיעה על המסך, ואשמח לייעץ לכם בתוכניות הבאות. תודה.